הקו והילדים רצים לקו שאת אומרת. מוכנה? כן. קדימה. קו עקוב. שש! קו שבור. הוא זיגזג. קו ישר. אתם רצים פה ברחבה, רצים, רצים, רצים. עצור! להפוך כרטיסייה, תיגשו לקחת מהקופסאות חבלים כדי ליצור את הקווים שאתם צריכים. זיגזג, ארוך. לקחה פה רימה כרטיסייה שיש בה קו שבור שקצת היה קשה לה ליצור אותו. בואו נספור כמה קווים ישרים יש בכרטיסייה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אז לכמה חבלים מאיה צריכה להביא? ארבע. יופי. אז בואו עכשיו ננסה ביחד להרכיב. בסדר, מאיה? בואי. אתם זוכרים איך קוראים לנקודה ששוברים את הקו? כן, נקודה קודקוד. קוד. נכון, או קודקוד או נקודה השבירה. יואו, איזה קו אנקיסטי. יופי, מעולה. ובשלב השלישי הלכנו בצורות התקדמות שונות על הקווים שיצרו הילדים מהחבלים. ללכת על הקו, להתקדם יותר נכון, בצורה של גלגלון. מעבירים משקל הידיים ומנסים להרים את הרגליים. בואו נראה אם תצליחו. רון, תראה לי. יופי! בואו ננסה לראות מי מצליח ללכת על החבל בקפיצות צפרדע. אוקיי, בואו ננסה ללכת עם יד אחת ורגל אחת. זה מאוד קשה. יד אחת. יופי, זה אומר שיד אחת באוויר ורגל אחת באוויר. זה ממש קשה. המטרות של הפעילות הזאת בעניין של הגיאומטריה זה באמת להתנסות ביצירת קווים שונים, ובחינוך גופני בעצם לשכלל את התנועות הבסיסיות, ריצה, קפיצה, ניטור על רגל אחת, הליכת סרטן, עקב בצד אגודל, הליכת ארבע, קפיצת צפרדע.